היא הרימה לי את האירוע ברמות. זה מה שטוב אצלה. אני ראיתי את זה, חיתנתי, זה הילד השביעי שלי. כן, זהו, סיימתי את הילד השביעי, זאת אומרת, סיימתי לגמרי. וכל אירוע שלי הוא מאוד מאוד מושקע, גם האירועים שלי מאוד מושקעים. אז הייתי מכתיר אותה במקום הראשון, מבחינת כל השבח התודות. עוד פעם, לא שהאחרים לא היו טובים, הם היו טובים, אבל היא לפי דעתי יותר טובה. היא מצוינת, נעימה, אמרתי לך, מקצועית מאוד. תשמעי, כל מי שנכנס לשם, לאירוע, הוא הרגיש שהוא נכנס לתוך נשף. איך אמרה לי, אני מנהל מרכז רפואי גדול. אז הגיעו אליי רופאים. הגיעה רופאה למשל, היא עלתה מאוקראינה. רופאה מומחית ילדים. כן. והיא אומרת לי, תשמע, מילה אחת, אמרתי לנו, היא אומרת לי, הוליווד. האירוע היה ברמה מאוד מאוד גבוהה. קיצור, אין מה לדבר. היא עשה את חלקה ב100%.